לפי המהדורה הישנה אנחנו בעמוד סמך וב. נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. זה חלק מאוהב ימים לראות טוב. אז יש הבדל בין הלשון לבין השפתיים. הלשון פנימית, השפתיים חיצוניות. גם כשאנחנו רוצים לדבר על המילים שאנשים משתמשים בהם, אנחנו קוראים לזה לשון, קוראים לזה גם שפה. כן? יש ויהי כל הארץ שפה אחת. מצד שני, אלה בני שם ללשונותם. אם כן, יש לשונות ויש שפות. האחד פנימי הוא התוכן, אפשר לומר, לקרוא זה התרבות, החיים הפנימיים. יש השפה, שזה הביטוי החיצוני, הטכני, אפשר לומר. נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. הדיבור, יש בו תוכן פנימי ותוכן חיצוני. למשל, יכול להיות שאדם אומר משהו, אבל מה שהוא אומר באמת זה משהו אחר. נכון? יש מה שאתה אומר ויש איך שאתה אומר, אחד פנימי והשני חיצוני, וזה לא תמיד זהה. בתורה, לתוכן הפנימי קוראים גם בשם קול. והדברים החיצוניים, דברים. כל דברים אתם שומעים. מה זה כל דברים? יש מה ששמענו, אבל יש האינטונציה, האישיות שבתוך הדברים, זה הכל שבתוך הדברים. וזה יותר עמוק, לא תמיד מרגישים את זה, אבל זה נמצא שם. אז גם בדיבור שלנו, הדיבור יש בו תוכן פנימי ותוכן חיצוני. שהוא מתדמה בהם לפרי, וקליפתו המשמרת אותו. כן, כמו שיש כלי, יש פרי וקליפה, גם לקליפה יש תפקיד. אלמלא הקליפה, הפרי לא היה נשמר. הדיבור הפנימי הוא הדיבור השייך לערכים הרוחניים שהם עומדים למעלה מצרכיו הפרטיים והכלליים של האדם בתור איש חברותי ובעל חי ניזון. ובעל צרכים רבים יותר מבעלי החיים האחרים, אשר המדובר אודות כל אלה נכנס בכלל החלק החיצוני של הדיבור, שהם עלי הדיבור ולא פריו. וכיוון שכלי המבטא, אז מה שאומר כאן, מה זה הפנימי? זה מה שאיננו תועלתי, כן? במילים אחרות. יש הרבה דברים שאנשים מדברים בשביל התועלת, נכון? בשביל תועלת הפרנסה, תועלת הבריאות, תועלת החברה, תועלת כל הצרכים המיוחדים לאדם באשר הוא אדם ולא בעל חיים, כל אלה מצריכים תקשורת, מצריכים שפה. אבל זה עדיין במסגרת התועלתיות. לעומת הדברים הרוחניים הפנימיים שהם עומדים למעלה מן הצורך. כן? לפעמים אנשים שואלים על דברים רוחניים, תגיד לי, אבל איזה תועלת יש בזה? התשובה שהתועלת היא עצמית. כלומר, עצם העיסוק בעניינים הרוחניים הגדולים, שהם למעלה מצורכי הפרט והכלל, הם הערך מצד עצמו. זה גם נכון. מה שאתה אומר זה נכון. בכל דיבור יש פנימי וחיצוני. אנחנו מדברים פה על נושא הדיבור. הנושא יכול להיות נושא חיצוני, יכול להיות נושא פנימי. הנושא החיצוני זה העיסוק בעניינים התועלתיים, והפנימי זה העיסוק בעניינים הרוחניים הנשגבים. אז אני שוב חוזר לדברים שהרב אומר, שזה יתברר. הדיבור הפנימי הוא הדיבור השייך לערכים הרוחניים שהם עומדים למעלה מצרכיו, הנה תועלתיות, למעלה מצרכיו הפרטיים והכלליים של האדם, בתור איש חברותי, כן, יש צורכי החברה, ובעל חי ניזון, שזה גם לחתולים יש, ובעל צרכים רבים יותר מבעלי החיים האחרים, כן, החתולים לא צריכים בגדים, אנחנו כן, אשר המדובר אודות כל אלה, כלומר הנושא המדובר, נכנס בכלל לחלק החיצוני
של הדיבור, שהם עלי הדיבור ולא פריו. לפני כן הוא אמר פרי וקליפה, כאן הוא משמש בדימוי אחר, פרי ועלים. אז זה אותו עיקרון. וכיוון שכלי המבטא היסודיים הם... זה לא הפרי. נכון. בדיוק, בדיוק, בדיוק. סליחה? לספק חיים, אבל כל זה בעצם אספקה. וכיוון, מה? אמצעים. וכיוון שכלי המבטא היסודיים הם הלשון והשפתיים, והלשון הוא הפנימי בשיעור הקומה והשפתיים הם החיצוניים, ראוי שנקרא לדיבור הפנימי על שם הלשון, והדיבור החיצוני על שם השפתיים. כלומר, זה מסביר את המינוח. וכאשר הערכה של החיים בפנימיותם, ברכם האצילי העומדת ממעל השיעורים של משך ימים וגדרי זמנים, עומדת בהתאמה עם היסוד העליון שבצורה האנושית בתארתו. זו היסוד של הלשון. הרי לפני כן אמרנו, מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. אז אוהב ימים, נסברנו שזה ההוצאה אל הפועל. כן, יש לי הרבה רעיונות, הרעיונות האלה צריכים לצאת אל הפועל. איפה הם יוצאים אל הפועל? בימים. אוהב ימים לראות טוב. אבל הוא אומר, התוכן האצילי הוא למעלה מן הזמנים, הוא למעלה מן הימים. הוא גם למעלה מן העולם הזה. כן? אז הוא אומר, זה היסוד של הלשון. והדיבור החיצוני מכוון הוא לעומת הערך של החיים לבריאות, ביחס להמשך שלהם בצוויון של צורה זמנית. כן, אמרנו, אוהב חפץ חיים, זה החיים מצד עצמם, אוהב ימים, זה ימי העולם הזה. אותו דבר, הלשון מכוון כנגד הדיבור הפנימי, שהוא למעלה מן הזמנים, ואילו השפתיים, זה מה שנוגע לחיי העולם הזה בזמנים. כן, מה אתה רוצה? חפץ חיים, אני הבנתי שהאוהב ימים, זה כאילו חפץ חיים, זה זה היה הנושא של השיעור הקודם, בשבוע שעבר. כן, אז אין שום בעיה, השיעור של השבוע שעבר ניתן להשגה בארכיון, אין שום בעיה, אפשר לחזור. כן, אבל אפשר גם לקרוא בספר, כן, הפירוש של הרב נמצא בספר. אבל מה עם המחשבה? נכון, מחשבה. אתה צודק, אתה צודק. אז זה חפץ חיים, אוהב ימים, זה המחשבה. אחר כך, מה אני עושה עם המחשבה? אני אומר אותה. פה מדבר, הפסוק מדבר על הדיבור. נכון. לכן זה הנושא של הפסוק הקודם. לכל נושא יש פסוק. המחשבה נידונה בפסוק הקודם, שאותו למדנו שבוע שעבר. לא, אמרנו שבוע שעבר, אבל אני רוצה לחבר את זה ביחד. כן. עכשיו אצלנו, אי אפשר לדבר בלי הלשון. נכון, אתה צודק, אבל... בלי השפתיים. כן, אומר שלשון זה כינוי לדיבור על העניינים הפנימיים. ואילו השפה זה הדיבור על העניינים התועלתיים. זה אני הבנתי, אבל לא יכולים, בלי זה לא יכולים. נכון, לכן הוא קודם כל הקדים פסוק על המחשבה, ועכשיו הוא מדבר על הדיבור. לא הבנתי את קושייתך, מה לא ברור? אתה רוצה שבפסוק שבו מדבר על הדיבור, ידבר גם על המחשבה? לא. אני רוצה להגיד דבר עקרוני, שהאדם למשל אין לו לשון. אבל יש לו מחשבה. יש לו מחשבה. נכון, נכון. המחשבה לא מוציאה לחוץ. נכון. זה אמת. לא, לא הבנתי, אבל זה קושיה? זה לא קושיה. אתה אומר, מה קושיה? קושיה על מה? אבל זה לא קושיה על הפסוק. זה שאלה בפני עצמה, מה יעשה אדם שאין לו כלי דיבור? זאת השאלה, נכון? זו שאלה יפה, אבל היא לא מה שאנחנו דנים כאן, כן. ראיתי דבר יפה, רבינו מגיע לתורה, בן השם, שהוא אומר, שפתיים זה כמו שפת הנחל, מה תפקיד שפת הנחל? לתת גבולות למים שזורמים. יפה. כמה תפקיד השפתיים? לתת גבולות למה שיוצא מהפה ומה שנכנס לך. יפה מאוד. אם אנחנו נלך לפי הפירוש שהבאת בשם רבינו בחייה,
שהשפתיים זה כמו שפת הנחל שנותנת גבול למים, יוצא לפי זה שמה שאנחנו קוראים השפה זה בעצם רק המסגרת. זה לא התוכן עצמו. התוכן עצמו יקרא לשון. יפה. טוב. כן. אז איפה אנחנו? והשפתיים. ראוי שני... על כן, אז לא, לא. זהו היסוד של הלשון, והדיבור החיצוני מכוון לעומת הערך של החיים ביחס להמשך, להמשך שלהם בצביון של צורה זמנית, המתייחס למפעלים שהם אמצעיים לתכליות. כמו שאמרתם, כן, שהקליפה, העלים, אלה הם אמצעים, שהם למעלה מהם עצמם ברכם הרוחני. על כן, לעומת שני סוגי החיים, באה ההדרכה של הנצירה. כן, כלומר, יש דברים גם שאתה צריך לנצור. לשני סוגי הדיבור, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. המרמה זה מה שאני עושה כדי להסתדר בעולם. זה טכני, למה אדם מרמה? לתועלתו. אבל נצור לשונך מרע זה התוכן הפנימי, שהשאיפה הפנימית לא תהיה לעניינים של רע. ואז, טוב, כל זה עדיין על דרך הנצירה. ומה עושים עכשיו? יש הפסוק הבא, סור מרע, ועשה טוב. בקש שלום ורודפהו. החיים הפנימיים, כשהם נשמרים בצביונם על ידי הנצירה של הלשון, של כל הסוג של הדיבור הפנימי, הם מאזרים כוח באדם. שעל ידו תהיה לו אפשרות לסור מן הרע בעצם מאותו הרע בהוויה הנמשך מציורים רוחניים מפסידים. הרי אמרו לפני כן נצור לשונך מרע, ועכשיו סור מרע. מה ההבדל בין שני הדברים? אז על ידי שאדם נוצר את לשונו מן הרע, כלומר הוא נוצר את עצמו מדיבור שאיננו ראוי, ממילא הוא מצליח מכוח זה לסור לגמרי מן הרע שבהוויה. כלומר, מה זה הרע שבהוויה? הציורים המפסידים את הנפש. אבל הנצירה זה זמני. תמיד יכול לשחרר. נכון, נכון. כל זמן שאני נוצר, אני נוצר. אפשר לנצור כל החיים. לא, למה? תלוי למי. יכול אדם שיאמר, אין לי שום רצון לדבר רע. יכול להיות. זה תלוי במדרגת האדם. יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. אז מה הוא אומר כאן? הנמשך מציורים רוחניים מפסידים. ובזה תהיה נפשו טהורה, ורוחו המקודש יהיה אמיץ בקרבו, לעשות טוב. כלומר, לפי הרב, סור, ועשה טוב זה התולדה של סור מרע. מכיוון שאדם שר מן הציורים המפסידים את הנפש, ממילא הוא מגלה בתוכו כוח חדש, שהוא הכוח לעשות טוב. להוציא אל הפועל את המעמק של הטוב, העצור בכוח החיים העצמיים הפנימיים של האדם. ומתוך אותה הנצירה של השפתיים, הקשורות עם הדיבור החיצוני, כן? הרי יש גם, ושפתיך מדבר מרמה, שזה הנצירה מן המרמה המעשית, המשמש ביותר ליסוד החיים החברותיים, ששם המרמה שולטת. הרי רמאות זה, מרמה זה בדרך כלל בין אנשים. בזמן שאני אליהם משמר, יבוא התוכן של השלום, המעמיד את חיי החברה בצורה הגונה ומבורכת. כלומר, סור מרע ועשה טוב, זה תולדה של נצור לשונך מרע. בקש שלום ורודפהו, זה תולדה של ושפתיך מדבר מרמה. וכל המכשולים העומדים על דרכי השלום, בין מצד חוסר אמצעים הגונים להגשימו, בין מצד קוצר היד להשיג בעדו ביסוסים להמשך קיומו, אחרי שכבר נסדר באיזה פעם בחיים על ידי נצירת השפתיים, הכל נעשה למישור ומצב החיים החברותיים הולך ומתעלה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. לכן הרב צבי יהודה קוק זצ"ל הקפיד מאוד שכל יום בישיבה ילמדו שמירת הלשון וחפץ חיים לפני תפילת מנחה,
כי זה הבסיס של חברה מתוקנת. חברה שבה לא מדברים לשון הרע היא חברה שבה אפשר להגיע באופן אמיתי ומבוסס לשלום. הרב דוב ביגון, שלמד בישיבת מרכז הרב, העביר את זה לכאן. מה? בבוקר? אתה רוצה לעשות גם בבוקר? לכל דבר יש מידה. זה כמו שנגיד, סוכר זה טוב, אז תשים קילו. לא, זה... מלח זה טוב, אז תשים... אם אתה תופס את הבוקר, אתה ממשיך כל היום. טוב. אפשר להקשות הרבה קושיות. ואם הוא היה עושה בבוקר, היית מקשז, למה לא אחרי הצהריים? הרי אחרי הצהריים כבר שכחנו מה שלמדנו בבוקר. אפשר. זה הרמב״ם אומר בספר מורה נבוכים, אל תשאל מדוע יש שבעה כבשים ומוסף. בגלל שאם היו שמונה כבשים או שישה, גם אז היית שואל. ככה אומר הרמב״ם. במורה נבוכים, אומר זה. כל היהדות זה שאלות. כל היהדות, אני מסכים איתך. כל היהדות זה שאלות. אז מה אני אעשה שהרמב״ם אמר אל תשאל? כמו שרגילים לומר בבית המדרש, יש דברים שלא שואלים. כן, מה אתה אומר? אתה אומר, והמהר"ל מסביר למה שש, למה שבע. ודאי, הבאת עכשיו הוכחה שהמהר"ל איננו הרמב״ם, זה נכון. לא אמרתי שלא, אמרתי לפי הרמב״ם, זה הכל. לפי הרמב״ם אפשר להגיד ככה, לפי המהר"ל אפשר להגיד ככה. וקניתי שעון מעורר לפני שנתיים. קניתי שעון מעורר לפני שנתיים. זה גם נכון, אבל אין לזה שום קשר למד כאן. טוב. טוב, בואו נמשיך בפסוק הבא. אז אמרנו כן את הקשר בין הפסוקים לפי הרב קוק, כן? שהאחד הוא תולדה של השני. עיני השם אל צדיקים ואוזניו אל שבעתם. אומר הרב, חיי האדם נחלקים לחיצוניות ופנימיות. אמרנו לפני כן על הדיבור. עכשיו אנחנו מדברים על החיים. העין תופסת את השטחים שמבחוץ, והרשמים של החיים הפנימיים באים על ידי ההבעה הנפשית. וכל מה שהרגש הוא יותר פנימי, מתגלה הוא על ידי הבעה יותר מקורית הנובעת מתוך פנים הנפש. כלומר, יש לנו דברים שטחיים, יש לנו דברים חיצוניים. למשל, הרבה פעמים אומרים, אל תראה אותו ככה. יש בו משהו שלא שמת לב אליו. יש משהו יותר פנימי, יותר עמוק. מה? עוד שאלה, כן, בוודאי. כלומר, יש מה שבפנים. מה שבפנים יכול להיות יותר רע ממה שאתה חושב. אל תחשוב שהוא כזה טוב, הוא באמת רע. או אל תחשוב שהוא כזה רע, הוא באמת טוב. כלומר, אנחנו רואים שיש הבדל בין התוכן הפנימי לבין התוכן החיצוני. התוכן החיצוני נקרא עין. העין תופסת את החיצוניות. איך שזה נראה. ואילו האוזן תופסת את החיים הפנימיים. ההבעה הנפשית הוא קורא לזה. וכל מה שהרגש הוא יותר פנימי, מתגלה הוא על ידי הבעה יותר מקורית, הנובעת מתוך פנימי הנפש. השגחת השם היא קשורה בצדיקים, כלומר הקדוש ברוך הוא משגיח על הצדיקים, בשני אופני חייהם. עד שכל מה שהוא נוגע, לכן אומר, עיני השם, כלומר השגחתו, אל צדיקים, שזה הצד החיצוני של חייהם, ואוזנה ושמעתם, שזה הצד הפנימי של חייהם. עד שכל מה שהוא נוגע לצדדים החיצוניים יומלץ על זה, כלומר, יש מליצה, עיני השם אל צדיקים, וכל מה שנוגע לחיים הפנימיים שלהם, שמתגלים על ידי הבאה יותר חודרת ויוצאת מעומק הלב, זאת היא השבעה. ואוזניו אל שבעתם. פחות? השגחה זה לא אחיד. על הצדיקים יש השגחה מיוחדת. הוא מדבר על השגחה
אני מדבר על השגחה מיוחדת, על הצדיקים. זה כדעתו של הרמב״ם, שההשגחה מדורגת אצל בני אדם. יש אנשים יותר מושגחים, יש פחות מושגחים, לפי מעלתם. כן. לא, מה שהתחדש, יש המשך לדואליות שמצאנו בדיבור. כשם שהדיבור הוא פנימי וחיצוני, ויש לו תוצאות בתחום הפנימי והחיצוני, ככה ההשגחה האלוהית היא מטפלת בפנימי ובחיצוני של החיים. האם צריך פסוק בשביל זה? איך אומרים? אם לא יהיה פסוק, איך תדע? נכון? תראה, אם היינו במדרגה העליונה, לא היינו צריכים את כל הנח, היינו מסתכלים בתורה. אבל אנחנו לא במדרגה, אז יש לנו גם נח. כן, בבקשה. הבנתי נכון, יוצא שהאוזן יש לה מעלה יותר גדולה מהעין. יותר פנימית. יותר פנימית, זה מעלה יותר גדולה. בפועל, אנחנו יודעים שהעין יותר חשובה. העין יותר חשובה בעולם הזה. בעולם הזה. כן. אבל כשאתה מדבר על שורשי האמונה, אתה סוגר את העיניים ואומר שמה. נכון? אתה סוגר את העיניים ואומר שמה. משמע שכשאתה מתחבר אל התכנים הפנימיים, האוזן חשובה יותר. נכון, אבל מי שפגע באוזנו של אדם, אומרת ההלכה, נותן לו דמי כולו. כן? כי זה שורשו. כן. איך משתלב וכל העם רואים את הקולות? מה הבעיה? כן, ברור. המעלה של ההתגלות שמה זה ייחד את הכל. כך אומר רבי אברהם בן עזרא, שורש החושים. כי שומעים את הקולות זה תמיד. מי שיש לו אוזניים לשמוע שומע. לראות קולות זה מעלה מיוחדת שהייתה באותו מעמד. אגב, אנחנו גם כן רואים קולות. איך? האותיות. האותיות זה ביטוי למילים שנאמרו בקול, ועכשיו אנחנו רואים, רואים את הקולות. כן. זה הסיבה שהעיתור המועדף אצל היהודים זה אותיות. העיתור. עיתור, לאתר משהו. כן? היהודים יש להם נטייה לאתר באותיות, פרוחות למשל. אמרתי שהנטייה האסתטית של היהודים כשהם באים לאתר דבר זה לאתר אותו באותיות. זה מה שאמרתי. זה לא נכון מה שאמרתי? זה נכון. אוקיי. כן, אצל הגויים זה יותר ציורי. הם מצרים, אתה רואה, האומנויות היפות. זה אפילו הפסלים וכדומה. כן? אצל היהודים יש רתיעה מזה. אצל המוסלמים זה קיצוני. יש רק קווים גיאומטריים. לא, זה לא בצורה. לא, זאת החלטה. זאת החלטה תיאולוגית אצלם. כדי להימנע מעבוד הזרה. כן. מה רבי עקיבא? ציורים אתה יכול להתמודד ולהבין. היה תקופות בעם ישראל או בגולה שלא ידעו כוח טוב ארוך. נכון, נכון. היה עדיף הציורים. נכון, נכון. נכון, יש דברים ציורים. למשל, אתה נכנס למקדש, אתה רואה מציאות מצוירת, אתה לא רואה אותיות. טוב. אבל היום, כשאתה נכנס לבית כנסת, הדבר הבולט על הפרוכת זה האותיות. כן, כן, לא אמרתי שזה בלעדי. לגבי העריות זה גם מחלוקת. יש כאלה שאמרו שחס וחלילה, יש כאלה שאמרו שזה בסדר. פני השם בעושה רע. להחריט מארץ זכרם. השם יתברך יצר את עולמיו ומנהיגם לתכלית השלמתם ועילויים. ההנהגה הזאת שהיא לפנים ולא לאחור, לצד ההשתלמות ולא לצד ההתחסרות, היא נקראת פני השם. כן, הרי מה זה פנים? זה מה שהולך קדימה. בדרך כלל. אני פונה לאיזשהו מקום. פנים, פנייה. כלומר, זה לאן שאני רוצה להתקדם.
אז כשאומרים פני השם, הכוונה ההנהגה התכליתית. לאן הקדוש ברוך הוא רוצה להוביל את עולמו, זה נקרא פני השם. ההנהגה הזאת שהיא לפנים ולא לאחור, לצד ההשתלמות ולא לצד ההתחסרות, היא נקראת פני השם. ומתוך המהלך של ההשלמה הולך ומרחף בהוויה כולה מעט פני השם, הרי אוסרה העסוקים לחסר את ההוויה במעשה והמקולקלים, הרי הם הולכים ונחרטים בבחינת הרישום שלהם. הזכר שהם עושים במציאות, אז קודם כל להבין משהו. מה הגדרה של טוב ורע לפי מה שהרב אומר כאן? טוב זה מה שמוסיף שלמות, רע זה מה שמחסר שלמות. אז עושה הרע הם אלה שמחסרים את השלמות מן העולם. ולכן ברגע שפני השם מתקדמים, ממילא זה מחריט את עושה הרע. כי אם אמרנו שהטוב זה להוסיף שלמות, ופני השם זה הכיוון אל השלמות, ממילא ככל שפני השם מתקדמים בעולם, אז המגמה של ההשתלמות הולכת ומתקדמת. הדבר הזה גורם שעושה רע שמחסרים את השלמות נחרטים. זה מה שהוא אומר. כן? מתוך המהלך של ההשלמה הולך ומרחף בהוויה כולה מת בני השם. הרי עושה רע העסוקים לחסר את ההוויה במעשיהם המקולקלים, הרי הם הולכים ונחרטים בבחינת הרישום שלהם. פעם הרשעים הגדולים היו מלכי העולם. היום פחות. כן, מה שנקרא ביסום העולם. כן, יש עדיין מקומות שהרשעים מאוד מאוד שולטים. אבל זה הולך ונעלם. הזכר שהם עושים במציאות, על ידי פעולותיהם הנשחטות, הולך ונחרט מארץ. כלומר, מה זה להחריט מארץ זכרם? כלומר, גם מה שהם פעלו, הרשמים של פעולותיהם, הרשמים האלה גם הם הולכים ונעלמים. היום אתה רואה למשל שרוב, אתה רואה שהמשטר הדומיננטי היום בכדור הארץ זה הדמוקרטיה. אתה רואה שאין עבדות. אתה רואה שיש יותר שוויון. יש פחות עוני. יש יותר רגישות לבעיה של המחלות. יש דאגה להארכת הימים. כל הדברים האלה הם חדשים בעולם. לפני 100 שנה כל זה לא היה. אם כן, אתה רואה שהעולם מתקדם. בסדר? זה נכון. רואים גם דברים אחרים. נכון. מה? כן, כן. אבל הוא לא אמר שלא רואים דברים אחרים. גם אני לא אמרתי וגם הרב קוק לא אמר. אלא כמו שאני אמרתי שזה הולך ומתקדם, זה מניח גם את מה שאמרתם, שיש גם דברים רעים, זה אני ידעתי. מתקדם. למשל היום, רוב העולם הוא דמוקרטי, או לפחות רואה במשטר הדמוקרטי ערך, אין עבדות, יש יותר שוויון, יש יותר אריכות ימים. אז שאלת איך, אני חוזר, סימן שלא הבאת פעם ראשונה שניתי. כן, לא יודע, לא ראית את המלחמות של המונגולים, ומה שעשתה השואה, ו... בסדר, ובכל זאת, וגם השואה, צריך להבין, העולם בטראומה מהשואה. פעם היית עושה ג'נוסייד, לא היה אכפת לאף אחד. אז עשו ג'נוסייד, אז מה? כן, נדבקים על ארמנים וזה, אבל בימינו, השואה נחשבת לפשע חמור באנושות. כן. אני לא אמרתי שרוב משטרי העולם דמוקרטיים. אמרתי, המשטר הנחשב ליותר מתקדם ומועדף בעולם הוא הדמוקרטיה. כן. אתם רוצים לומר שהעולם לא יותר טוב? זהו, זה מה שרציתי, תודה. הלאה, נמשיך. מה? אז מה? כן. טוב. אז מה שהוא אומר כאן, הרישום שלהם, הזכר שהם עושים במציאות על ידי פעולותיהם הנשחטות, הולך ונחרט מארץ. מאותו השטח התחתיתי, ששם הם יכולים להגיע בקלקולם. ברור שהרשעים לא יכולים לפגוע בנצח, אבל בשטח התחתיתי הם יכולים לפגוע. שהם מונעים אותו מלהתעלות למרומים של התכונה העליונה שבהוויה, ששם פני השם מעלים את הכל. פני השם בעושה רע.
להחריט מארץ יחרם. מה זה מה? נכון, זה מה שנקרא נסוג אחור, זה תכונה בדקדוק. כשיש לך שתי התאמות, והרי המילה רע היא עשויה מעברה אחת, לכן ההתאמה עליה, אז אם אתה אומר עושה, ואז יש לך שתי התאמות, עושה רע, אחד ליד השני, בתנ"ך יש מה שנקרא נסוג אחור, שמשיגים אחורה את ההתאמה של המילה הראשונה. נכון. זה משמעות דקדוקית. אל פניו ישאל אמלו. כך כתוב בספר דברים, נכון? מה? לחושך קר הלילה, נכון? מאותה סיבה. נקרא נסוג אחור. פעם למדו את זה בתיכון, היום כבר כל הדברים האלה נשכחו. מה? מה כן, אבל מה נותן את הדחף הכללי לצדיקים? פני השם. כלומר, פני השם זה התנועה הכללית שהקדוש ברוך הוא דוחף במציאות. המקובלים קוראים לזה האור המקיף. מלשון החנווני מקיף. כלומר, אתה עוד לא ראוי, אבל על שם העתיד אתה מקבל. צעקו, והשם שמע, ומכל צרותם הצילם. אף על פי שירדו עושי הרע למדרגה ירודה של השחתה וקלקול, שזכר הרושם של החיסרון הקשור בתוכן של עשיית הרע, הרי הוא מצר את הווייתם, את אותה נקודה המציאותית שבנפשם שירדה על ידי מעשיהם הרעים לתחתית המעמד, עד שצרות והדרים דוחקים סובבים ועוקצים אותה, והיא מתענה על ידי מגעם ודחיפתם שדוחפים אותה נגד שאיפתה העליונות, צריך להגיד, העצורה באה מראשית הווייתה. בכל זאת, כאשר אך צעקו והם מהירים על ידי הצעקה בקרבם את הנקודה המהירה והטובה שנשארה בהכרח ממעמקי הנפש, כוחה של הצעקה שהיא באה מתוך הרושם העמוק של תשוקת התשובה, היא כל כך יפה עד שההוראה הפנימית של השלמות העליונה הנובעת מהמעיין האלוהי שהנפש חוצה ממנו מתפתחת, והאור הפנימי מתחיל להיות זורח ומופיע חיים מיליונים על הנפש. הירודה והשקוע במעמק החטא והמעשים הרעים, וכל ישמי זיכרונותיהם המעוותים, והשם שמע. ומיד מתחדשים לבריאה חדשה ברוח עוז וגבורת קודש, עד שהם נושעים תשועת עולמים, ואינם פונים עוד למהלך של התחסרות, משהו נגד פני השם העוסק תמיד בהשלמת ההוויה, אלא הם הולכים על ידי כוח הצעקה, גם הם במסלול ההשלמה האלוהית המצילה מכל צרה, צעקו והשם שמע. ומכל צרותם הצילם. טוב, זה פשוט. מה, זה מדרגה נמוכה. מה מדרגה נמוכה? להיות במדרגה נמוכה זה מדרגה. מה? כן, ודאי, זה לאדם, כן. שתחיל מה אנו רוצים, בלי לצעוק, שהכל לא בחלק, לא מגיע כלום. נכון. עכשיו, החידוש פה של הרב העיקרי הוא, שמי אלה שצועקים בפסוק, צעקו והשם שמע? הרשעים. הרשעים צעקו והשם שמע. מה? כן, אבל החידוש של הרב שהביטוי צעקו הוא המשך של הפסוק הקודם. פני השם באוסרה להחריד מרד זכרם, ואז אם הם צועקים, השם שמע. למה? בגלל שיש בכל אדם, אפילו האדם הרע ביותר, נקודה עצמותית שמשתוקקת אל המגמה האמיתית של החיים. והנקודה הזאת באה לידי ביטוי בצעקה. מה? ותה על שבעתם. אבל שם הם לא היו רעים. לאו דווקא. אבל פה מדבר על דווקא מפני העושה רע, הרע כל כך דוחק את הנקודה הפנימית, שבסוף, כשמגיעים אליה, היא צועקת. אדם עושה הרבה מאוד רע, הרע שהוא עושה מנוגד לעצמיותו הפנימית. אז כמה כבר הוא יכול להילחם בעצמיותו? ככל שהוא יילחם יותר בעצמיותו, בסופו של דבר הוא דוחק אותה להתגלות. כן, מעין מה שקרה לפרעו, כן, שאמר מי חמוך. באותה שעה, איזו נקודה פנימית שהייתה גנוזה בתוך רשעותו העצומה של פרעו, יצאה לפועל. כן. השם אומר למשה בסנה, כי שמעתי צעקתם, יוצא לפי זה
כל מה שהם לא צעקו, עוד לא הגיע להם ישועה. צריכים לצעוק. אבל הקדוש ברוך הוא ראה בלי הצעקה את מה שקורה. נכון. אז למה צריך צעקתם? זה הניבוד. צעקה זה גם מה שקורה. מה? למה? ננסה, נראה. אנחנו יודעים שגם כשטוב לאנשים, כמו שאלה שלא נשארו בקלות היום, הם אומרים שלא טוב להם. צריך שיקרה משהו אצלך, שתבין את השינוי, שכל שמור חכה לזה. אבל במצרים היה להם רע. מי ייתן? צעקו והשם שם. אני מציע שאנחנו נחזור על הפסקה בכל זאת. בסדר? למרות שהכל ברור, אבל בא לי לחזור, זה בסדר? אתם מסכימים או לא? תודה. חיים, אתה מסכים? בסדר. אז אף על פי שירדו עושה הרע, למדרגה ירודה של השחתה וקלקול, שזכר הרושם של החיסרון הקשור בתוכן של עשיית הרע, הרי הוא מצר את הווייתם, הרי דיברנו להחריט מארץ זכרם, זכרם הכוונה הרושם שהם עושים על המציאות, אז הרי הוא מצר את הווייתם. מה זה הווייתם? את אותה הנקודה המציאותית שבנפשם שירדה על ידי מעשה מראים לתחתית המעמד. ברור? כלומר, יש בתוכי נקודה מציאותית, והנקודה המציאותית הזאת היא עכשיו נפולה מאוד, עד שצרות והיעדרים דוחקים, סובבים ועוקצים אותה, והיא מתענה על ידי מגעם. ודחיפתם שדוחפים אותה, נגד שאיפתה העליונה, צריך להגיד, העצורה באה מראשית הווייתה. בכל זאת, כאשר אך צעקו, והם מאירים על ידי הצעקה בקרבם את הנקודה המהירה והטובה שנשארה בהכרח בממקי הנפש. כוחה של הצעקה, שהיא באה מתוך הרושם העמוק של תשוקת התשובה, הוא כל כך יפה, יפה הכוונה יעיל, כמו כוח בדין יפה, כן? או ייפוי כוח, כל כך יפה, עד שהאורה הפנימית של השלמות העליונה הנובעת מהמעיין האלוהי שהנפש חוצה ממנו, מתפתחת, כוונה יוצאת לחופשי, כמו לפתח חרצובות רשע. והאור הפנימי מתחיל להיות זורח ומופיע חיים עליונים על הנפש. כן, לפעמים רואים אנשים עושים תשובה מתוך מעמקי הרשע, פתאום באופן בלתי מובן, בלתי מוסבר, אנחנו רואים שאיזו צעקה הוציאה אותו מן הרשע. הירודה והשקועה במעמק החטא והמעשים הרעים. וכל רשמי זיכרונותיהם המעוותים. והשם שמע. ומיד מתחדשים לבריאה חדשה, ברוח עוז וגבורת קודש, עד שהם נושאים תשועת עולמים. ואינם פונים עוד למהלך של התחסרות. משהו נגד פני השם, העוסק תמיד בהשלמת הוויה, אלא הם הולכים על ידי כוח הצעקה, גם הם במסלול ההשלמה האלוהית, המצילה מכל צרה, צעקו, והשם שמע, ומכל צרותם הצילם. כן. אה, יש גם קלקולים פנימיים. נכון. אז יותר קל. לא, זה דוחה. גם המעשים החיצוניים שאני עושה, שהם לא ממש עצמי, אז לנפש שלי זה מאוד כואב. היא בת מלך, והיא נמצאת בתוך אדם שעושה מעשים רעים. זה לא... זה כמו, תגיד, בגדים לא נקיים. בגדים לא נקיים זה עוד לא אומר שהגוף לא נקי, אבל לא נעים. ודאי שזה זה נוגע למציאות שלו, כי המציאות... כן, לא רק זה, המציאות שלי בתור נשמה נתונה בתוך גוף, זאת מציאות של, אתה אומר, של ברית לאורך כל החיים. יש ברית שנחרטה בין הנשמה לבין הגוף לאורך כל החיים. וזה מאוד לא נעים שנשמה אצולה מהעולם העליון פתאום נמצאת בתוך איזה גוף שעושה שטויות. לא, לא. מה שנותן חיים לגוף זה התפוחי אדמה. כן, זה לא הנשמה שנותנת חיות לגוף.
תפוחי אדמה מחיים את הגוף, אבל הנשמה היא בת מלך והיא לא מרגישה טוב מזה שהיא נתונה בתוך הוויה נפשית כל כך מקולקלת. מה לא הבנת? אז הרי יש לי סתירה בדבריך, אתה אומר לא הבנתי אבל בסדר, אני לא מצליח להבין. אם לא הבנת, אתה משלים עם זה? אוי ואבוי, אז כנראה שאני מחנך גרוע. הוא מדעי לחלוטין, הוא מדבר על הנפש. אתה לא יודע מה... אבל כי אני מאוחד עם החיצוניות שלי. למשל, אם מישהו דוחף אותי באוטובוס, אני אומר, אל תדחף אותי. לכאורה הוא יגיד, לא, דחפתי רק את הגוף שלך, לא אותך. כן, אבל בעולם הזה התודעה שלי היא שאני מאוחד עם הגוף, עד כדי כך שאני קורא לגוף שלי אני, למרות שזה לא אני. בסדר? אז זאת אומרת, מה? מה לא? לא, קשה לנפש. אני דחקתי, אדם רשע, דוחק את הצד המציאותי שבקרבו באופן כזה שהוא מנסה להעלים אותו. הרע שאדם עושה הולך ודוחק את הנקודה הפנימית הזאת. האם המושג הזה מובן לך? זהו, זה מה שהוא אומר. ואז הנקודה הפנימית הזאת בסוף מתקוממת. זה כמו שתנסה למשל לקחת חפץ ולעשות אותו יותר ויותר קטן. יש איזה שלב שאתה לא יכול יותר. כן, החומר יש לו גבול. אז אותו דבר לגבי הנפש. הנפש יש גבול כמה אתה יכול לדחוק אותה. ואם מגזימים, אז היא מתקוממת בכל הכוח. חיצוניות לעומת עצם הנפש. גם הדברים הרעים שבפנימיותו של האדם הם חיצוניים לנפש. האדם עשוי שכבות שכבות. אם אדם עשה מעשים רעים, יש לו איסורים חיצוניים. לא, אדם גם קונה מידות נשחטות ותכונות רעות בנפשו. נכון, וזה דוחק את הנקודה הפנימית שבו. עכשיו, מה יצר את ההכרות הרעות האלה בתוך נפש האדם? מעשים חיצוניים שהוא עשה. אבל המעשים החיצוניים, ככל שאדם מתרגל בהם, אז הם עושים אותו רע. והרע הזה הולך וגובר עד הנקודה העצמית של האדם, שהיא נשארה תאורה. והיא לא מסכימה עם זה. עם כל מה שעושים לה מסביב. ייסורים חיצוניים. לא על זה מדבר בכלל. הוא מדבר על ייסורי הנפש. נכון, אבל פה הוא מדבר על המצב הזה, שזה מגיע לנפשו. פה. כן? כלומר, האם כשהרב מדבר על איסורים פנימיים, הוא לא מדבר אולי על איסורים חיצוניים? אם הוא היה מדבר על איסורים חיצוניים, הוא היה אומר את זה. אתה חושב שהוא התכוון למה? כן, צרות ועדרים, לעומת הנפש. לא שרע לרשע, לרשע דווקא מצוין. הוא מבסוט מהמעשים הרעים שהוא עשה. אבל זה דוחק את נשמתו. או איך נכון, את נפשו. זה לא מובן? למה לא לגמרי מובן? אז בוא נקרא עוד פעם. אף על פי שירדו עושה הרע למדרגה ירודה של השחתה וקלקול, שזכר הרושם של החיסרון הקשור בתוכן של עשיית הרע, הרי הוא מצר את הווייתם. מה זה הווייתם? הנקודה הפנימית. הם לא מרגישים את זה, אבל הנקודה הפנימית מרגישה את זה. בסדר? את אותה הנקודה מציאותית שבנפשם שירדה על ידי מעשה מערים לתחתית המעמד, עד שצרות והדרים דוחקים, סובבים ועוקצים אותה, לא אותם. הם בהכרה שלהם מבסוטים מהחיים. הם עשו הרבה רע ומרוצים מזה. אבל מי שנדחק, זה הנקודה, הישות הפנימית הזו, שמתעלמים ממנה, היא הנדחקת על ידי הרע שמוצא. נכון. זה כאילו הנקודה הפנימית של נפש האדם, שאפשר להתעלם ממנה,
אבל גם אם מתעלמים ממנה, היא ממשיכה להיות קיימת. היא ממשיכה להיות קיימת. תלוי עד כמה. בסוף, אם דוחקים, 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 היא תתפרץ. זה כמו כולו הפך לבן, טהורו. בדרך כלל מראה לבן זה מטמא. אבל אם הכל לבן, אז הניגוד שיש בין הפנים לבין החוץ הוא כל כך גדול, שהטהרה היא זו שפורצת. מובן עכשיו? יופי, אתה רואה שהיה כדאי. אתם כועסים? לא, לא, אתה רואה, הם לא כועסים. כן, מה? ולא? נו. כן, הם הולכים, איך אומר כאן, בשורה האחרונה, במסלול ההשלמה האלוהית. המצילה מכל צרה. נכון שמכאן ואילך יש להם עבודה? כן, בבקשה. הביטוי בני השם. כן, זה בפסוק הקודם. בני השם בעושה רע, זה בפסוק הקודם, כן. לפעמים בני השם זה ביטוי לכעס. נכון. ויש גם בני השם שפכים כמיים מברך נוכח בני השם. נכון. שזה לכאורה... נכון. כי אם, אם, אם מישהו לא ראוי ומסתכלים עליו, הוא מתבייש. מי שראוי ומסתכלים עליו, שמח. נכון? אז הפנים יכולים לעשות כך, יכולים לעשות כך. מה? הכל מובן. הכל מובן? כן. נכון. בצלם אלוהים עשה את האדם. שמעת את הפסוק הזה? אז יש באדם, צלם אלוהים. שזה עדיין, אני צריך להתניד, מה שכאדם דתי, אני רואה את זה. מה זאת אומרת, אתה רואה את זה? מקובל על צלם אלוהים על אדם. מקובל או אתה רואה? זה שני דברים שונים. לא, אדם שהוא לא שם אוטרומית, איך מסביר את הנקודה, ואיפה הציום? כי זאת האמת. כיוון שזאת האמת, זה נמצא אצל כל אדם. כל אדם מרגיש את זה. הוא יכול להרגיש את זה. הדתיים, אגב, אין להם תעודת ביטוח שהם מרגישים את זה, הם יכולים להאמין בזה, כי הם קראו את זה בתורה. זה לא אומר שהם עדיין מודעים לזה. בנקודה הפנימית, מה שנקרא, הנקודה המציאותית שבנפשם. אתם יודעים שהאדם זה לא בהמה? נכון? זה דבר ידוע, נכון? אז זה מה שעושה את האדם לאדם. לא, אנחנו לא חיות, רק בני אדם. לא תבואי? כן, פשוט להגיד שצעקו והשם שמע, שהתפללו, מתפללים. כן, אבל יש הבדל בין תפילה לצעקה. צעקה זה משהו פתאומי. למשל, מישהו עקצו אותו, עושה, אוי, צועק, נכון? אבל אם אדם יש לו זמן כדי לדבר, אז זה תפילה. צעקה זה משהו שבא באופן מתפרץ. זה בסדר, פירוש, אבל אני חושב שצעקה זה גם תפילה. זה אחד מכינויי התפילה. לא כל תפילה נקראת צעקה. נכון? הלאה. קרוב השם לנשברי לב ואת דכאי רוח יושיע. הצעקה הבאה מתוך הדיכאות הנפשית אחרי השיקוע היותר נורא במעשים רעים של עושה רע, היא משברת את התכונה המסגית של הבשר אשר נמשך אחרי הרע ועמד מחוץ לגבול הטוב, ההשלמה ההווייתית ההולכת באור פני השם. כלומר, כשאדם עושה הרבה רע, גם הגוף שלו נהרס. ותכף, על ידי השברון הזה, כבר נסתלקה המחיצה המרחקת את האדם מאור פני השם, וקרבת השם באה אליו. לכן הרבים פעמים רשעים, כשהם נהיים חולים, פתאום יש להם התעוררות רוחנית, מעין חזרה בתשובה, הרהורי תשובה. קרוב השם לנשברי לב.
זאת אומרת, אם ליבו נשבר, אז יש לו כבר אפשרות של קרבה. אמנם צריך הוא עדיין לישועה. איך לפלס לימים הבאים את נתיב החיים שלו? כלומר, זה שיש לו יורי תשובה, זה עוד לא גומר את העבודה, באופן המתואר מכל הרשע, אשר כבר נסתבך בה כל כך. אבל גם על זה בא ישועת השם אליו, אחרי אשר כבר נשבר הלב ונתבטלה תכונתו או תכונתו, זאת אומרת, הראשונה, שהייתה אמיצה בהסכמת רשע, ואורים חדשים ברוח נכון, המפקה המון עצות ודרכי קודש ליסוד החיים בעתיד, הינם נכונים לפני אלה, אשר מכאב לב יצעקו לשם, לאושיעם מצרת הרשעה אשר תלפפם. קרוב השם לנשבר לב, ודקי רוח יושיע. לאושיע? תגילי אתה. אז זה לאושיע? לאושיע הכוונה לצבוע בירוק. זה ודאי. אז אתה כן יודע מה זה לאושיע. זה משהו בדיוק. מתי משתמשים בישועה? ישועה זה הצלה כללית. מכל התחומים. יש לך פדות, יש לך גאולה. פדות ברוח, גאולה בחומר, ישועה, שניהם. נכון. נכון. מגן? לא, אבל זה ללא שותפות של האדם. נכון. נכון. עוזר דלי, מושיע נא. נכון. התפילה זה פחות מצד כאן. מה זה? כשהשם שומע פחות, אתה מתעלם מזה שצריך. את המיידיות, כן. יש פה משהו מיידי בצעקה. בצעקה יש תשועה מיידית. כן. יש פסוק, ויצעק יהושפט. באמצע המלחמה הוא צעק ואז נושע. מה יש בשבירת הלב שזה מבטא את החיצה? שבירת הלב גורמת לאדם להיות פחות, להיות פחות בגאווה. הגוף מקנה לאדם גאווה. זה גם הגאווה של הנוער. אדם בנערותו יש לו גאווה. כי הוא רואה את עוצמת החיים שלו. אז הוא שוכח את מי שבראו. יש גם צד כזה. טוב, עד כאן להיום, שלום.